אתם תנסו אולי לנחש מה אנחנו רואים. האם זה תור ללחם במוסקווה? או בלקר, או בלק מנדי, אייפון חדש, או סוף עונה בחנויות הבגדים. או כן, שיש שם, יש שם איזה... מה שאנחנו רואים כאן, זה תור של אנשים שעומדים להצטלם עם ראש ממשלת ישראל נתניהו בדבוס, שימו לב. המצקצקים והחמצמצים, כשראו את השיירות של ההודים שמריעים לשיירה של נתניהו בהודו, אוקיי, עולם שלישי, רק הודים, למי אכפת מהם. אבל פה זה גויים נוצרים, אנטישמים, סופר אשכנזים, בדבוס, כולם רוצים להצטלם עם נתניהו, יש פה גם עיתונות, זה מתוך ציוץ של טל שלב. כן, איתמר. אם כן, אני אגיד מה, אני מרגיש פספוס אדיר. אני לא מזלזל כי הוא זה מההישגים הבינלאומיים של נתניהו. למה פניתי אליך כדי שתזלזלנו? ואין שום ספק בכך, אבל אני מרגיש פספוס אדיר. שזו ההזדמנות שנתניהו יכל לדבר עם העולם ולומר את הדברים בגובה העיניים. זו מדינה יהודית ויש לנו את התנך, אנחנו לא מוותרים על ירושלים ולא על מטר מרחבי ארץ ישראל. נתניהו כל הזמן כזה. בינתיים חלש. לא, אין ספק שהקדנציה האחרונה של נתניהו, אתה יודע, כולם אמרו שהוא יותר פחות מדי ממלכתי, אבל כנראה הקדנציה הזאת של נתניהו זה פשוט קפיצת מדרגה. זו הקדנציה האחרונה שלו? יש את המנהיגים הגדולים בעולם. זה דבר שלא היה פה בישראל המון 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 שנים. אני חושב שאולי רבין באיזשהו מקום היה לו איזה מקום עולמי ברמה הזאת. וכמו שאיתמר אומר, אני מקווה מאוד שהוא גם ידע לנסות את זה. אני בניגוד לאיתמר לא כזה פסימי. נתניהו וטראמפ עושים עסקים לא רעים ביחד. סיסמאות כמו של טראמפ היה, זה לא רק בגלל של טראמפ בעדינו, זה גם כי נתניהו דוחף לו אותם. כן, וענבל, תראי, יכול להיות שאיתמר מוכזב קצת מנתניהו, אבל נשיא ארצות הברית טראמפ בדבוס אמר אולי מה שאיתמר רוצה שנתניהו יגיד. הוא אמר, הפלסטינים לא מכבדים אותנו, הם לא יקבלו כסף, ואנחנו, ירושלים כבר לא בסיפור הזה, אז יכול להיות שטראמפ עושה בשביל נתניהו עבודה, שאולי נתניהו... הפלסטינים הפכו את טראמפ לצד בעניין, אבל בעיקרון כשצד שלישי אומר את הדברים, ולא אחד משני צידי הסכסוך, זה תמיד הרבה יותר טוב. אני בכל זאת רוצה להגיד משהו, הזכרת את עוד, הוא הזכרת את זה, בתחילת הקדנציה הזו, נורא דיברו על בידוד בינלאומי, ציפי לבני אמרה בידוד בינלאומי ושנתניהו לוקח את ישראל לאבדון, ותראו איזו פריחה, עכשיו אני שומע... איזו פריחה בינלאומית, ועל בסיס היחסים האישיים האלה תמיד איך המצקצקים והחמצמצים אומרים כן כן בסוף באום הם מצביעים לו, אז יש להם גם אינטרסים אחרים באום, רוב ההחלטות וגם אחרי לא מחזיק באום אז מצביעים, נכון, וזה גם עניין של זמן עד של הרעה דרך אגב המצקצקים עכשיו אומרים הוא ראש ממשלה, למה הוא לא בישראל, למה הוא כל הזמן בעולם, זה כאילו אני רוצה להשיב, לא היה לי הרבה מה להגיד באייטם הזה, אבל אז איתמר פתח ויש לי מה להשיב. אני רוצה להגיד לידידי הדמוקרט, לוחם זכויות האדם והאזרח, שדווקא בגלל שראש הממשלה נתניהו יש לו עמדות פרגמטיות, והוא מין מרכז ימין, ולא ימין מטורף כמוך, דווקא בגלל זה יש את התור הזה. הרי אחרת, אם בנזי גופשטיין היה שם, איש לא היה ניגש אליו. אני מדבר עסקים. הרי כאשר אתה רוצה להגיע לאיזה משהו, והצד השלישי, כמו שאומרת, אם בעל יותר ימינה ממך, מה זה, טראמפ מאגף מימין את נתניהו? אז הוא מגיע מספיק, עזוב אותך. נתניהו, גם אם הוא לא כזה ימני, והוא באמת לא כזה ימני נתניהו, כך יותר ימינה מטראמפ. אתה עקוף את טראמפ ימין, מה קרה? אנשים אחרים עושים את מלאכתך בשבילך, ואז אתה לא צריך לצאת בהצהרות. עם הצהרות, אתה יודע, מאז שנאום בר אילן, ואז כל הזמן מנסים לתפוס אותו עם חזון שתי המדינות, שזה נכנס לשפה, גם זה שאתה לא אומר משהו ואתה לא מכניס אותו לשפה, זה אולי עוזר להכניס את הדבר הזה. זאת אומרת שנתניהו רק לא יקלקל. איתמר, טיפ קטן, בתור אחד שמבקר פה את נתניהו לא מעט בשולחן הזה, לפעמים צריך לתת לפרגן בלי אבל. פשוט לפרגן, להגיד לנתניהו, לפרגן, גם משהו, גם יריד, צריך לפרגן. לטראמפ ניחא לנתניהו.